במלך אחד שהלך עם פמלייתו לצוד צבאים. היה מלך שהלך עם הפמלייה שלו, עם החבר'ה שלו, לצוד צבאים. ורדפו אחר צבי אחד. אז הם רדפו אחרי צבי אחד, ולא יכלו להשיגו בשום אופן. לא הצליחו להשיג את הצבי הזה. והתייאשו משרתיו לתופסו. ואז המשרתים של המלך אמרו, זהו, אי אפשר לתפוס אותו. התייאשו. ויעצו למלך לשוב על הקיבה. אמרו למלך, תקשיב, אנחנו כבר פה שבוע, מנסים לצוד את הצבי הזה, לא מצליחים. בוא נחזור. לא הסכים לזה המלך. לא הסכים. ואמר, אם אני לא אצוד את הצבי הזה, חיי אינם נוחים לי. אם אני לא תופס את הצבי הזה, אין שום משמעות לחיים שלי כמלך. ואני חייב לצודו. אני את הצבי הזה יצוד, כי אם אני לא צד אותו, שימה לי לכל ארוחת בוקר, אני כבר מעדיף למות. ובכן, ארדוף אחריו עד שאתפסהו. אני עכשיו ארדוף אחרי הצבי הזה עד שאני אתפוס אותו. ומי שברצונו לחזור, שיחזור. אתם יכולים לחזור, אני את הצבי הזה טוב, אני בלי הצבי הזה לא חוזר. למה? כי לי אין מה לחפש בלי הצבי הזה. וסיפר זאת, אז אני אקרא לכם את זה עוד פעם. ורדפו אחר צבי אחד ולא יכלו להשיגו בשום אופן, לא יכלו להשיגו, לא הצליחו לתפוס את הצבי הזה. כאילו יש בתוך הבן אדם את המקום שמחפש צבי, שמחפש איזה משהו, ובשום פנים ואופן לא מצליח לתפוס את הדבר הזה, לא מצליח להבין, לא מצליח להגיע לדבר והיפוך הזה, לא מצליח. והתייאשו משרתיו לתופסו, והשכל הקטן אומר, תקשיב, אי אפשר לתפוס אותו. ומייעצים למלך לשוב על עקבותיו, אומרים לו, מלך עזב אותך, אתה לא רואה שאי אפשר, סע הלאה. לא הסכים לזה המלך, ואמר, אם אני לא אצוד את הצבי הזה, חיי אינם נוחים לי. זה או שאני מתאבד, או שאני מוצא את הצבי הזה. אין אפשר, אין לי מה לחפש בלי הצבי הזה. עוד פעם, אם אני לא אצוד את הצבי, חיי אינם נוחים לי. כאילו לא נוח לי לחיות. ואני חייב לצודו, בכן, ארדוף אחריו, עד שאתפסהו, ומי שברצונו לחזור, שיחזור. כאילו מי שרוצה ללכת שילך, אני את הצבי הזה יצוד. וסיפר זאת רבנו לעניין מאמר אבא שאול שאמר, וצבי לא הגעתי. הנאמר לעניין ארץ ישראל שהיא צבי לכל הממלכות. רבי נחמן אומר, יש את הדבר שנקרא ארץ ישראל, שזה השכל הגדול, שהמלך, שיש לו, הוא המלך, הוא אומר, את הצבי הזה אני רוצה. עכשיו אני אסביר לך משהו, יש אנשים שהם לוזרים, באופן יחסי, והם מציבים לעצמם רק מטרות קטנות. מה זה נקרא לכו לצוד צבאים? אתה לצורך העניין, הלכת לצוד צבאים, מה זה נקרא לצוד צבאים? להתגר את עצמך להשיג מטרה כזאת, להשיג מטרה כזאת, להשיג מטרה כזאת, אבל מישהו מלך, הוא אומר, עזוב, הצבאים האלה אני תפסתי אותם בר, אני עכשיו רוצה, מה הצבי שאי אפשר לתפוס אותו? זה אני רוצה, ואם אני לא תופס אותו, לא רוצה להיות מלך, לא רוצה לחיות. מה שאני בא להגיד שהמלך, מבחינתו, הוא רודף דווקא אחרי הצבי שאי אפשר לתפוס אותו. כמו שאני פעם הסברתי לכם, שאחרי שאתה משיג את כל הרצונות, אתה מגיע למחויב שאומר תמיד יש חיסרון, אתה אומר, או, עכשיו יש לי מטרה חדשה, להיפטר מה תמיד יש חיסרון הזה. כאילו, אם אתה מספיק אמיץ, אתה אומר לעצמך, מה הדבר היחיד, בוא נבדוק פה בעולם, אוקיי, מה מעניין אותי לעשות, משהו שיאתגר אותי, ירגש אותי, שנרגיש שיש לי כוח, אוקיי. איך נציב מטרה? בוא נבדוק מה הדבר היחיד שאי אפשר לעשות. קח את כל המטרות בעולם, שב עם עצמך ותחשוב, האם תיאורטית אני יכול לשים את המטרה הזאת? אם כן, לא מרגש אותי. תחפש את המטרה היחידה שאותה אתה לא יכול להשיג, זה אני רוצה. עכשיו מישהו שהוא לוזר, חלשלוש, מה, אני אציב לעצמי מטרה שאי אפשר להשיג? בוא נציב לעצמי מטרות שאני יכול להשיג אותן. מישהו אמיץ, יש לו שכל וזה אומר, עזוב אותי, זה מטרות שאפשר להשיג אותן, זה לא מעניין אותי, אני רוצה מטרה היחידה בעולם שאי אפשר להשיג אותה, זה אני רוצה. עכשיו בעיקרון, כל המטרות אתה יכול להשיג אותן, חוץ למטרה אחת. לדוגמה, פעם אחת להיות מרוצה ב-100% המציאות. אתה יכול, את כל העולם כולו אתה יכול להשיג. אבל האם אתה יכול פעם אחת לא לרצות כלום? פעם אחת לרצות ב-100% את המציאות, שכאילו מה שאתה רוצה במציאות זה בדיוק אותו דבר. יש מצב שיש מציאות, יש את מה שאתה רוצה, וזה בדיוק מה שאתה רוצה, זה בדיוק המציאות. פעם אחת להגיע לזה. אז המלך אמר, זה נקרא צבי לכל הארצות, שכאילו יש הרבה צבעים, יש הרבה, אתה יכול לצאת לצוד הרבה מטרות. אבל המלך אמר, אני רוצה את הצבי הזה
שאתם לא יכולים לתפוס אותו. זה מה שאני רוצה, ובלי זה חיי אינם חיים, ואני לא חוזר בלי להביא אותו, ואם אני אמות בדרך, אני אמות בדרך, ואם יגמר המזון, יגמר המזון, אני לא חוזר בלי עצבי. ואני ארדוף אחריו, עד שאתפסרו. לא היה לו כאילו, תראה, אני אנסה עוד שלושה ימים. אני ארדוף, עד שאני אתפוס אותו. ומי שלא רוצה לחזור, שיחזור. אני אחריו, לא, אני לא חוזר בלעדיו. ומה קרה בסוף הסיפור? מה קרה בסוף הסיפור? בסוף הסיפור, הוא הוציא את בת המלך. הוא היה נחוש, אמר, אני את זה יוציא אותו בכל מקרה. טוב,